תגידו בוקר טוב לקובי החדש. שימו לב, קובי מתויג. זה לא קובי של פעם, נשמות, זה הסוכן מכוניות מספר אחד בארץ. שבועיים נקי, לא שתיתי, לא עישנתי, לא אימרתי. חוץ מפעם אחת ששמתי על ביתר בווינר, אבל לא הפסדתי, לא הרווחתי, אז מבחינתי זה לא אימור. בבקשה, גברת, דמיון מודרך עשו לך פעם? בעבר, כן. דמייני, את נכנסת לאוטו, מניעה את הרכב, לא שומעת את המנוע, למה זה חצי היברידי. מתחילה לנסוע, ומרוב שהאוטו יפה לך ואת יפה לאוטו, שורקים לך. אובי! בוא תגיד בוקר טוב, בוא. הבוס מספר אחד בעולם, קובי של יונה. תגיד משהו לחבר'ה, תגיד. סוכן נאמבר 1 בארץ. תראי אותך, אפור, אפור. אפור, אפור רצפה. חום, להביא לה חיפוש צבע חום גברת, מה הבעיה? ההחלטה הכי טובה שלקחתי בחיים זה להסיק אותו, אחרי הגירושים מאשתי. במי שתה לך להתגרש מאשתך בראש, מי? קובי של חנה. במי דיבר עם קובי של חנה שידבר איתך? קובי של אילנה. במי דיבר עם קובי של אילנה שידבר עם קובי של חנה שידבר עם קובי של יונה? קובי. הנה קובי.